השאיפות שלהם גדולות, החלומות שלהם גדולים, מאוד מרחיקי לכת, והם יודעים שהם מסוגלים לעשות את זה. מלווה עסקי באופן כללי, מצטרף למרכז, ותורם ככל שהוא יכול בתחומים שבהם הוא טוב, לטובת היוזמות והיזמויות שהצעירים המקסימים שיוניסטרים ממציאים. כדי להבין איזה משמעות התוכנית הזאת נותנת לחניכים, זה רק לראות כמה הם מסורים ומתמסרים למיזם שלהם. ברגע שאני עולה על האוטו ונוסעת למרכז בצפת, אני מתמלאת התרגשות וסיפוק מלפגוש את החניכים שלי. אני מרגישה עליהם כאילו הם הילדים שלי. הם חשובים לי, הם משמעותיים. אנחנו בוואטסאפ ובטלפון כמעט 24/7. מעבר לנתינה וההדרכה במרכז החניכים בצפת, אני נעזרת ולומדת מכל קהילת העסקים העשירה והמגוונת של יוניסטרים. אין בשביל להעשיר את החניכים שלי, וגם בעצמי יש לי הזדמנות ללמוד ולהתפתח בתחומי עניין חדשים, עם אנשי עסקים נדיבים שמוכנים לעזור בכל דבר. ההוכחה לכך שהתוכנית הזאת עובדת ומצליחה עם הנוער, היא שגם אחרי 3 שנים של התוכנית, הבוגרים ממשיכים לבוא למרכז, ממשיכים להיות איתנו בקשר, מעדכנים אותנו כל הזמן, מתייעצים, ואנחנו כמובן מנסים לעזור להם בכל דרך. והיום החבר'ה שלי מסיימים י"ב, קבלו לאקסלרטור של חיל האוויר, ורצים עם מוצר באמת כעסק אמיתי, סטארט-אפ אמיתי, זה הסיפוק הגדול שלי מההתנדבות. זו הסיבה שאני נמצאת ביוניסטרים.